התקשר אליי איזה בחור שהוא 10 שנים חיפש את האחת הזאת שרוצה להתחתן איתה, וסוף סוף הוא מצא מישהי. Will you marry me? הם קבעו חתונה, שבוע לפני החתונה היא ביטלה איתו. והוא שואל אותי, תגיד, למה אלוקים עושה לי את זה? מה, הוא לא אוהב אותי? הוא רוצה שיהיה לי רע בחיים? כמה דקות לאחר מכן התקשרת אליי בחורה, שאומרת שהיא עבדה באיזה עבודה 5 שנים, ולפני יומיים פיטרו אותה. You are fired, Mr. Drake. למה אלוקים עושה לה את זה? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לכם ממש ממש טוב. רק מה הבעיה? שאנחנו תולים את כל ההצלחות שלנו ואת כל ההישגים בכוחות שלנו, ביכולות שלנו, בחוכמה שלנו, בשרירים שלנו, בקשרים שיש לנו, במי שאנחנו. ולפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו משהו שהוא גדול יותר ממי שאנחנו. ולכן הוא קודם כל כביכול שובר אותנו. השבירה הזאת לא אמורה לשבור אותנו ולהפיל אותנו למטה. השבירה הזאת אמורה לגרום לנו להבין שלנו בעצמנו אין כוח לכלום, אבל יש פה כוח עליון אינסופי שאין לו תקרת זכוכית ואין משהו שיכול להגביל אותו או לעצור אותו. ואם אנחנו תולים בכוח שלו, הכוח שלנו הופך להיות בלתי מוגבל. רק בשביל שנתלה בו, אנחנו צריכים קודם כל להפסיק לתלות בעצמנו. אז הקדוש ברוך הוא אף פעם לא שובר אותנו. הוא דורך אותנו כלפי מטה בשביל שנוכל לטוס כלפי מעלה.